אהלן, בוקר טוב, יום שישי היום, נכון נתן? יום שישי. אנחנו עכשיו בדרך לאתי, אבא של דש אסף את מי המאגן ונסו לאתי לראות את החתולים, לאתי יש 4 חתולים, ואחרי זה אנחנו ניסה להורים שלי. הבאתי את הרחפן, נראה לכם את השכונה שגדלתי בה, אז יאללה, התחלנו. הגענו, אנחנו עכשיו בשכונה שלי ברמלה. הגענו לפה דרך חתיכת כביש חדש שבנו, מתחבר ל-431, כביש 200. מחבר את השכונה שלי ישירות ל-431. מה שאומר שלקפוץ להורים שלי עכשיו זה מקצר את ההליכים באיזה כמה דקות טובות. פחות רמזורים, פחות צמתים. יאללה, נעלה עם הילדים ואז אני ארד להעיף רחפן. פה, בפארק הזה, ליד הבית שלי, פה היינו יושבים כל הילדות, רוב הילדות. בפארק הזה הוא היה הולך מסביב לשכונה שם. מה שקרה כרגע, יש פה כבר את הכביש החדש. זה כל הבניינים שבנו. פה מאחורי העץ הזה קברתי את אליסה. החתולה שלי שטס להורים שלי, היא חיה 25 שנה. חיה הרבה. אז זהו, עכשיו דימה יצטרף, הוא גם אצל ההורים פה בשכונה. ונעיף לחפן, יאללה. פרלפסינג וגם דימה. וואו, איזה בניינים ענקיים הם בנו פה. כל השכונה שלי בצל שלהם. הכביש החדש סופר מגניב. ממשיך אותו גם לכיוון בית הגן שם. אדיר. יאללה, עכשיו לאכול. ומסתבר שגם נתן מאוד אוהב את הבלון. צעצוע שלי היה בילדות שלי, זה מרוסיה, הביאו לנו כזה מתנה בדיוק. יש איזה סיפור ילדות, פרסטקווה שאנחנו קוראים לו, שזה בעצם סיפור מצויר, שיש שם בסיפור חתול שיושב בדיוק ככה. נכון? ליצ'י, בדיוק ככה. וזה חתול שמשכנע את הדמות המצוירת, את הילד, לאכול סנדוויץ' הפוך, עם הנקניק כלפי מטה ועם הלחם כלפי מעלה. ובסופו של דבר, הוא והחתול ועוד כלב בורחים לגור בדאצ'ה, שזה בבית קיץ, ביער אפשר להגיד, בשדות. ליצ'י תמיד מזכירה לי את החתול הזה, כי הם בערך באותו צבע. טוב, אז אני עכשיו כבר בבית בערב עם סקאי. חזרנו הביתה, הילדים עוד לא יושנים, תכף מרדימים אותם. אני עושה סיבוב זריז עם סקאי, שעשה פיפי קקי, וזהו. היה יום רגוע, כיפי. נתן היום בן 7 חודשים, אבל לא הספקנו לעשות לו תמונה, אז אנחנו נעשה לו תמונה רק מחר. אבל איך הוא גודל? וואי, איזה אישיות כבר יש לו. כל הזמן רוצה לתפוס דברים, הוא רוצה בירה. אז זהו, יאללה, מקווה שנהנתם, ונתראה מחר, ביי!